טוב, שלום לכולם. כולנו פה בגלל פינטק, אז אנחנו כבר מאמינים, אבל בואו נאמין בזה טיפה יותר. ולתת איזושהי פרספקטיבה של גודל. אני הולך לדבר על יזמות, על הפוטנציאל של להצטרף לחברות, לאן אפשר לגדול ומה אפשר לעשות עם זה. אז בואו נסתכל על הגודל. זה הולך ככה. כן. אחד לפני זה. כן, אז ככה, פינטק בכלל, הגודל שלו בלתי נתפס מבחינת ההזדמנויות והסכומים שרצים שם. שומעים? שומעים? ובעצם מה שלקחנו פה זה, כמובן שלפתי מהאינטרנט, אבל לקחנו דף של, או לקחו דף של בנק, ופרקו כל אחת מהפונקציות שיש לבנק, לבעצם מה שנהיה תעשייה, וסביב כל אחת מהפונקציות האלה בנו הרבה מאוד חברות שכל אחת מהן שווה הרבה מאוד כסף. אנחנו בפיונירים מתייחסים, ומה שאני אתייחס פה זה רק לנישה אחת מתוך הנישה הזאת, מי ש... דיבר לפניי, דיבר על זה שבנק הוא לוקח פקדונות ונותן הלוואות, אז יש עוד כל מיני רישיונות נוספים שהבנק בדרך כלל לא מתייחס אליהם ברצינות, הוא לא לוקח אותם בתור ביזנס עיקרי. אנחנו לקחנו בתוך הביזנס של הבנקים את החלק של תשלומים, וספציפית תשלומים בינלאומיים. אז בואו נסתכל רגע על החלק הזה, על תשלומים. וכאילו זה החלק המשעמם, האפור. יש בבנק הפועלים איזה בלוד, איזה קבוצה שכל היום עושים וויירים והם שם הרבה שנים ולא הולכים לשום מקום, זה מאוד, זה נישה. אבל הנישה הזאת היא, זאת אומרת, העמלות מתשלומים בעולם, זה 1.8 טריליון דולר. זאת אומרת שזה פי לדעתי 7 מתקציב המדינה, כולל צבא, משטרה, חינוך, הכל. רק העמלות מתשלומים. ואז פתאום זה נהיה פחות משעמם, איכשהו. שומעים? כל העולם. עכשיו, השוויתי את זה לשתי תעשיות אחרות, כי זה חלק החשוב פה. לקחתי תעשייה של כל התעופה ושל כל התיירות, ביחד, הם שני שליש. למה זה? כי לתעופה יש אינסוף בתי ספר והכשרות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, למלונאות גם, ולתשלומים אין בית ספר. לא בקריית אונו, לא בירושלים, לא בתל אביב, אין מקום ללמוד. המקום היחיד זה לעבוד באיזה בנק או באיזה חברת חלפנות, או איכשהו להתחיל להבין את זה מלמטה, גם ביוטיוב אין הרבה חומר. התעשייה של 1.8 טריליון דולר בהכנסות, אין שום מקום ללמוד אותה. ולכן זה מעניין, ולכן זה הזדמנות ליזמות, ולכן זה יופי. כמה דקות, דקה וחצי על פיוניר, אני הולך להשוויץ טיפה, אבל גם להסביר למה אנחנו עושים את זה. ובעצם מה שאנחנו עשינו, בהבנה, זו חברה שנייה שאני בונה, אז כבר יש איזשהו יתרון שהם קצת מכירים את התחום, אבל בעצם מה שעשינו, זה באנו לחברות שרוצות לשלם ולחברות שצריכות לקבל כסף. ואמרנו להם בעצם, אלה שמשלמים תשלמו איך שבא לכם, אלה שמקבלות את הכסף תקבלו איך שבא לכם. חברה אמריקאית משלמת ב-ACH בארצות הברית, סבבה. חברה סינית מקבלת את זה בסין, בהעברה בנקאית בסין, סבבה. בהודו, בהודו. באוקראינה בכרטיסים, אנחנו נותנים להם כרטיסי דביט קארד, קחו את הכסף על דביט קארד, תוציאו את הכסף בכספומט. כל אחד בעולם מבחינתנו מקבל את הכסף איך שמתאים לו במדינה שהוא נמצא בו. ויש עשרות רבות של אמצעי תשלום, ועד שהגענו לסיטואציה הזאת, כל אחד לפי הכוח. אתה עובד עם GE, אתה תקבל את הכסף איך ש-GE מתאים לה. אין לך חשבון בנק אמריקאי, תפתור את הבעיה, תמצא חשבון בנק אמריקאי. אמזון שילמו לסין בצ'קים. מה אתה עושה עם צ'ק דולרי בסין? ובעצם את הבעיה הזאת הלכנו ופתרנו. למה בחרנו את הנקודה הזאת, וזה החשוב מבחינת היזמות? אחד, זה בעיה אמיתית. שתיים, זה בעיה שהבנקים לא רוצים לפתור. תסתכלו על, אני אתן למדינות ראשונות, מבחינת המדינות שאנחנו מעבירים להם כסף, אז זה סין, הודו, פקיסטן, ניגריה, בנגלדש. Okay? אמרתי דרך אגב, הרבה יותר מחצי עולם, שלחצי עולם הזה קשה מאוד להעביר כסף. אם אתם יכולים לבנק הפועלים להעביר כסף לבנגלדש, הרסתם להם את היום. אין לי שום דבר נגד בנק הפועלים, מת עליהם, הכל בסדר. פשוט לבנק זה מאוד לא קונבנציונלי, זה לא המיין ביזנס שלו, ולכן זה יותר צרות. אז פתרנו בעיה אמיתית. המתח רווחים הוא אמיתי. כשאתה מעביר כסף לטורקיה, אתה יודע שזה יעלה לך הרבה כסף. אז אתה יכול לצאת גם צדיק, גם גיבור, וגם להרוויח הרבה כסף. אז לקחנו את הנישה הזאת. השתמשנו ברז קיימים, נדבר על זה אחר כך. לא המצאנו שום צורת תשלום חדשה, וזה חשוב. ולקחנו שוק שהוא גדול, הוא עולמי, הוא לא מקומי, יש לו פוטנציאל גדול. יש לו פוטנציאל גדול של M&A, ויש תעשייה שלמה של קרנות הון סיכון שאוהבות להשקיע בסוג כזה של חברות. זאת אומרת, זה תחום יחסית לא מסוכן, אבל מאוד מסובך.
ובטרייד אוף בין סיכון לבין סיבוך, תמיד תמיד ביזמות עדיף להעדיף סיבוך, כי סיבוך יש יום שאתה תפצח את זה, סיכון אתה תמיד חי איתו. אז גמרנו עם החלק של מה שפיוניר עושים, ואני אתן רגע טיפים ממה שאנחנו ראינו עד היום. ופה אני מחלק את היזמויות בפינטק לשתיים, וזה משנה מאוד. יש חברות שנוגעות בכסף, הם אלה שיש להם בעיה לפתוח חשבון בנק בארץ, הם אלה שאחר כך, זאת אומרת, זה לא רק שהחברה יכולה להצליח או להיכשל, הם יכולים ממש להגיע לבלות זמן בחדרם, כן? זה ממש, לנגוע בכסף זה מסובך, דורש רגולציה, דורש הרבה מאוד השקעות, זה לא עסק חמוד, אבל הפוטנציאל הוא כמובן אינסופי, ואתה יכול להגיע לאן שאתה רוצה בכל העולם, אבל זה הבדל. חברות שנוגעות בכסף מישראל, אנחנו כמובן עובדים, יש לנו הרבה עובדים ישראלים, אבל אנחנו לא חברה ישראלית. לחברה ישראלית קשה מאוד מאוד לפעול בשוק עולמי עם המערכת הפיננסית הישראלית, כי יש חיכוך מאוד גדול בלהוציא כסף ולהכניס כסף לארץ, אבל יש מדינות שזה קל יותר, אז אנחנו חברה אמריקאית, שעובדים מתוך, מארצות הברית, שזה סבבה, מלוקסמבורג, מגיברלטר, מהונג קונג, מלונדון, וממקומות שבעד, קשה, נגיד, מאוד קשה בהודו, סין, יש, זה, אבל יש מדינות שזה קל לעבוד בהם מבחינת חברה שנוגעת בכסף, ויש מקומות שלא. אז זה החלק של חברות שנוגעות בכסף. אני אתן יותר מוכר דוגמאות. הצד השני זה חברות שלא נוגעות בכסף, ושם יש הרבה יותר מקום ליזמות שיש לה התחלה, אמצע וסוף, כי אתה בעצם, אם אתה נוצא מוצר טוב, בעצם מה שקורה חברות טכנולוגיות שלא נוגעות בכסף, הן כמעט בהגדרה חברות שמשרתות חברות שנוגעות בכסף. במציאות שנוצרה, הבנקים חייבים להשתמש בחברות חיצוניות מהרבה סיבות. ואז נוצרה אקוסיסטם מאוד מאוד פרנדלי בין בנקים לבין חברות טכנולוגיה שמספקות שירותים לבנקים. החל בסויוטה מהתקופה של שר החינוך, שבעצם נתנו כלי פרוד לבנק, ואז הבנק יכל להגיד, אוקיי, אני לא בטוח מה אני עושה, אבל יש לי פה עוד גופים שיכולים לנטר מי מנסה לפרוץ אליי. והמשיך בעוד הרבה מאוד סוגי חברות. אני אציין פה אחת כדוגמה, את ריסקיפייד, שהם בתחום של כרטיסי אשראי בעיקר, ויש כמה כאלה, יש פורטר בישראל ויש סימפלקס, זה חברות שבאות ואומרות, בית העסק כאשר הוא מקבל כרטיס אשראי באינטרנט, ופה שימו לב איזה סיטואציה זה, כאשר אתה בית עסק באינטרנט ומקבל כסף מכרטיסי אשראי, ומישהו הכחיש את העסקה, או שהתברר שהכרטיס אשראי גנוב, והפסדת כמעט לא משנה איזה סכום, זה יכול להגיע לעשרות אלפי דולרים, אין לך מה לעשות. אין משטרה, אין אינטרפול, אין כלום. טאף לק. ואתה יודע שזה פרוד, ואתה יודע מי קנה את זה, ואתה יודע הכל, אין לך מה לעשות. ואז קמה תעשייה שבעצם באה ואמרה, תן לי את האינפורמציה מראש, אני יכולה דרך כל הדאטה מיינינג ודרך כל ה... בעצם 8200 הפוך כזה, לדעת מה הסבירות שהבן אדם ששילם זה אכן הוא, ומה הסבירות שהוא יעשה קונצים. הם יודעים את זה עד כדי כך טוב, שהם יכולים לבטח את זה. ותור בית עסק שמוכר נעליים באינטרנט, ולא בטוח אם מקבל את הכסף או לא, אז משתמשים בשירותים שלהם, ואז זה בעצם נהיה מין גם טכנולוגיה של ניהול סיכונים, וגם ביטוח, שאתה תקבל 100% את הכסף. אם קנית והשתמשת בשירותים שלהם, תקבל את הכסף. דוגמה לתעשייה, ליזמות, מאוד יפה מהבחינה הזאת שהם לא נוגעים בכסף, הם מספקים ביטוח. אז הם לא צריכים את כל הרגולציה, אבל הם נותנים שירות מאוד אמיתי. בגלל, תסמוך עלינו, אנחנו כל כך סומכים על טכנולוגיה שלנו לזיהוי פוד, שאנחנו מבטחים אותה. ולכן זה מתחלק בעצם לחברות שנוגעות בכסף, לא נוגעות בכסף, ושם יש הרבה מאוד יזמיות, ושם יש הרבה מאוד, בחלק השני יש הרבה מאוד פעילות בישראל, וזה ממש ממש יפה, ואני לא יודע בגלל שזה מדינה עם הרבה טכנולוגיה או עם הרבה יהודים, אבל איפה שיש כסף. אנחנו פעילים שם. כן, איפה יש כסף יש יהודים. סיבות לכישלונות של חברות פינטק, אני אתן... איפה היינו פה? כן. אז פה אני אתייחס רגע. העניין של... אני אתחיל מהסוף. רוב החברות, ברוב התחומים, לא קשור פינטק, לא פינטק, מה שליוויתי וליוויתי עשרות רבות של חברות, רוב החברות מתות כי היזמים או המשקיעים או הצוות שמוביל רב. ברגע שיש ריבים, החברה נגמרה, זה לא נדלן שאפשר לעצור ולחזור חזרה, רבים נגמר. אז זה כמובן הכי שכיח שיש. אבל בואו נתייחס רגע לפינטק ספציפית. יש עניין של ניהול סיכון, אם אתה לא יודע איזה סיכונים אתה נכנס אליהם, אם אתה הולך על צוד פילים ואתה לא למדת על נמרים, זה בעיה.
ולכן הניהול של הסיכון, הפיתוי להיכנס לתחום הפינטק ולקחת סיכונים לא סבירים כדי להגיע לרווחיות ולהתחיל להראות הכנסות הוא מאוד גדול, ואם אתה חברת תשלומים ואתה מצליח לעשות להתחיל דווקא בביינרי אופשנס או בהימורים או בדברים מסוכנים, אז יש סיכוי סביר שאתה תחטוף מכה על אף וזה ייגמר שם. ולכן הניהול סיכונים הוא מאוד מאוד קריטי פה. ושוב, אין בית ספר, אין מקום, אין איך ללמוד את זה, ואז ההתחלות האלה הרבה מאוד אנשים נופלים. יש הרבה חברות, אני מתייחס יותר לאלה שנוגעים בכסף, היה אירוע חמור, לא קשור אליך, ואחד הבנקים קיבל קנס גדול, איזשהו אירוע של הלבנת הון, או אירוע של פרוד, או אירוע גדול כזה, אז כל הבנקים עושים איזשהו כימותרפיה כזאת, וסוגרים את כל העסקים שקשורים לנישה שלך, ואז אתה בבעיה. אז אם אתה באמת נוגע בכסף, ולבנק אין תיאבון עכשיו לשרת נשמים או גופים שנוגעים בכסף, אז הבנק באופן מגמתי רוצה להיפטר מהחלק הזה, ואי אפשר להאשים אותו. אבל אז אתה בתור סטארט-אפ אכלת אותה. ולכן מה שצריך לעשות זה לדאוג לשיהיה רידנדנסי. סיבות להצלחה, ופה זה קריטי, כי ככל שבונים יותר, הנכסים של חברות פינטק מצטברים לאורך זמן ביכולת לנהל סיכון ולהבין אותו. אז אם יש לך לקוחות שלך, שיש לך אמון איתם, ואתה מבין איזה סיכון אתה מנהל, לאורך זמן אתה יוצר יותר ויותר ערכים שיש להם, שמוכנים שלהם עליהם בשוק, והם סטיקי. אם אתה מאחורי הקלעים, ואני לא רוצה סיכון ואני לא, אין לך לקוחות, אז אתה נהיה לאט לאט איזשהו לייר טכנולוגי קצת לא רלוונטי. Okay. כן, riding risk and rise, ופה אני אומר את התובנות שלי לאורך השנים, אבל שימו לב, כמובן שאם אתה רוצה להמציא אמצעי תשלום חדש מאפס, זה דורש חינוך שוק ודורש סבלנות ודורש תקציבים שלכולנו בחדר אין. אבל, ומסתכלים על זה לאורך זמן, מה כן הצליח? מה שכן מצליח זה כאשר אתה מחליף מזומן, ואם מסתכלים על סין, יש שם פרויקט של וויצ'ט, שבבת אחת הפכו תעשייה של מזומן לתעשייה של QR קוד, דוגמה מאלפת, כי הם לא באו ושינו מכרטיסים למשהו יותר נוח, הם שינו ממשהו ממש לא נוח, למשהו ממש נוח ובלי חיכוך. אז זה כמובן אפשרי, זה להוציא מזומן, ומקומות שנים שזה מצליח, זה כאשר אתה מאפשר לתשלומים שלא יוכלו לקרות בעבר. כמו פייפל. מה שפייפל עשה, אי אפשר היה. וכמו פייפל, יש בכל מדינה, בכל ריג'ן, פייפל שלו. ואז, אלה שני הדברים. אם אתה לוקח כרטיסי אשראי ומשפר אותם בנקודות, זה כבר הרבה יותר קשה. אז זה בגדול החוקים של להשתמש ברלס קיימי, ומתי אתה מצליח בחברת זה. כדאי שיהיה ביזנס מודל. היתרון בפינטק בכלל, שבדרך כלל, יודעים לשלם. זאת אומרת, אם אתה נותן שירות לבנק, הבנק יודע לשלם את זה, הוא מבין שאתה, לבנק שאתה מוכר לו שירות, הוא רוצה שתשרוד, הוא רוצה שאתה תישאר שם עם הטכנולוגיה. יש, המסע ומתן הוא יחסית רחמן, כי זה חשוב, חשוב. הדבר שהכי מטריד בנק זה שאתה ישתמש במוצר שלך ומתי שאתה תפשוט את הרגל, ואז הוא צריך עכשיו למצוא פתרון אחר. ולכן גם כשמוכרים שירותים לגופים פיננסיים, המודלים עסקיים הם יחסית בסדר, בטח כאשר אתה נוגע בכסף, רגילים לשלם עמלות לחברות תשלומים אפילו יותר מדי. נרוץ קדימה, ופה אני אתייחס רגע, כאילו אני לא הולך לדבר על זה יותר מדי, אבל מבחינת יזמות, ופה טיפה פרובוקציות, איפה הזדמנויות בכל מה שקשור לקריפטו? אז אני, קודם כל, כנסים זה אחלה ביזנס, זאת אומרת, אני חושב שהכי הרבה אנשים הרוויחו הכי הרבה כסף עד היום מכנסים סביב קריפטו. מעבר לזה, יש הרבה מאוד הזדמנויות סביב החיבור בין העולם של הקריפטו לבין הפיאט או לבין הבנקים הרגילים. והזכירו פה שהבנקים לא יודעים איך לקבל, כן לקבל. יש הרי לביטקוין ספציפית, יש את הלג'ר שהוא מראה היסטוריה מאוד מאוד מפורטת של כל כסף. עדיין הבנקים אין להם את הכלי לקרוא את זה. אז הבנקים, הוא מקבל כסף שמקורו בביטקוין, לא בדיוק יודע איך לאכול את זה. ואז אני מניח שיהיו חברות שיודעות לתרגם את זה ולהגיד לבנק, זה בסדר, זה לא בסדר, זה היה בסילק רוד, זה לא היה, כאילו, whatever. אוקיי? ואז את כל החלק התרגום הזה הוא איזה. מי שמכין ICO, אז החברות שיווק ל-ICO, מי שמכין חוות דעת, הדלויטים והמורכי דין, הרוויחו. מעבר לזה, אני עוד, לא, קשה להתייחס מי עוד שם הרוויח, ו-ICO ספציפית. אבל זה סתם בשביל לתת אינטואיציה.
זהו, ספציפית ליזמות בכלל, ופה אני אפתח את זה לשאלות. אז פה אני בוליש על מיזמים. יש בארץ אווירה מאוד מאוד פרו-פינטק. יש הרבה מאוד ידע שנצבר בהרבה מאוד בנקים והרבה מאוד גופים פיננסיים. הרמה של האנשים שעובדים בבנקים בישראל היא מהגבוהות בעולם, ואני אומר את זה באחריות מלאה, אני מכיר הרבה מאוד בנקים בהרבה מאוד מדינות. מסתכלים על פפר וביט, מוצרים יפהפים שיוצאים מגופים לא פשוטים, ובסך הכל כאילו האווירה היא ממש בעד, אז אני כמובן בוליש על יזמות. שאלות? השאלה היא מתי המובה, מתי הנייד יהיה הארנק. אז תראה, מסתכלים, מה? תראה, אני אישית מאחל שהכסף מזומן יישאר הרבה מאוד זמן, כי אני חושב שכמו שיש, כמו שלא הייתי פותח את האימייל שלי, נגיד שאין לי סודות, אבל גם יש לי סודות וגם אין לי סודות, אני לא רוצה שהג'ימייל שלי יהיה פתוח, אז אני חושב שמה שאני עושה עם הכסף שלי, יש לי איזושהי זכות לפרטיות. אז אני אישית מקווה שישאר מזומן עוד הרבה זמן, מסיבות של זה, אבל המזומן נעלם. רואים את הדוגמה הזאת בסין באופן מובהק, שבו מה שהם עשו זה, יש אולי התמונה הכי מפורסמת, אני צריך לשים אותה במשרד, זה יש קבצן שעומד ברחוב עם קרטון, ויש איזה QR קוד, ומי שרוצה לתת לו כסף, הוא מעביר לו את זה עם וויצ'ט. אז בסין זה הדוגמה הממש יפה שזה הצליח. זה לא הצליח בגלל שהם סיני והם עושים מה שהממשלה עושה, זה הצליח כי התשתית הפיננסית של סין היא דילגה דור. מה שאין בארץ ואין בארצות הברית. זאת אומרת, אתה יכול להעביר כסף מהבנק שלך לארנק דיגיטלי בזמן אמת, וזה לא קיים כמעט בשום מדינה. המפתח לזה הוא יכולת, בעצם אתה מדלג על ויזה מאסטרקארד, אתה מאפשר להעביר כסף מחשבון בנק לארנק בזמן אמת, ומארנק לארנק אחר בזמן אמת, וזה לא קיים. עד שמסב יגיעו לשם, זה... אז אני לא יודע, אפריקה זה דוגמה, כאילו, כולם נותנים את אמפסה, וזה, אני לא יודע, זה לא המודל שהייתי מחכה. וויצ'ט, זה ממש, צריך, אם יש, היה פרס נובל, פיימנט, אז... אבל זה שם זה הולך, נראה, מה שמפריע לזה כרגע זה לא האדופשן, אלא לדעתי התשתיות, כמו של מסב, כמו של התנהגות צרכנים, שהכרטיס הוא בסדר מספיק, אז לא עוברים, אז יש כרטיס, נו. אין סיבה אמיתית לעבור. עוד שאלות. סבב? תודה.